בואי בעשרה דף hey, ה, אשר הוא מתחיל בעזרת השם, תחילת הדף. ראינו במשנה, שאם הקיף את חברו בגדרות משלוש צדדים, הוא לא צריך לשלם לו. וכמו שראינו בגימורה, שאם הוא הקיפו מכל ארבע צדדים, אז הוא כן צריך לשלם לו. ולמדנו בשיעור הקודם, מחלואי האם, לפי רבי יויסי, שלחה כמותו הכוונה, שמגלגלים עליו את הכל, דהיינו שצריך לשלם לו חצי מכל ההוצאות? או דמי קני בזויל, וכמו שנראה כאן, הלא חקר אבונה, שהוא צריך לשלם לו חצי מכל ההוצאות. מספר את הגימור רוניה, כך קראו לו, אקפה רבינה מהר ברוך הוא יסוב. לרבינה היו ארבע שדות מכל צדדי השדה של רונייה. היה שדה באמצע, במזרח, מערב, דרום, צפון, היו שדות של רבינה. ורבינה עשה גדרות בין השדות שלו לשדה של רונייה. עומר לי ואז רבי נהלך לרונייה וביקש לו אב לי כמה דגדרי כמו רבו נהליב את הרב יויסי שהוא צריך לשלם לו לפי מה שגדר ככה לוכה. לא לוכי לא יאוב לי הוא לא רצה לשלם לו חצי מהוצאות אז הוא אומר לו אתה יודע מה אני אמחל לך אב לי לפי קני בזויל לא יאוב לי אז הוא אומר לפחות אב לי אגר נטירוסי כמה שחסכתי לך להעמיד כאן שומר בזמן שצריך שומר לא יאוב לי מה הוא עשה רבי נהיום אחד וקוגודר דיקלי יום אחד הוא ראה שרונייה הוא גודר תמרים, הוא כותב תמרים מהדקל שבשדהו. אומר לי לאריסי, אמר אבין אל לאריס שלו שעבד בשדהו, זיל שקול מיני קיבורי הנה. לך תחטוף מידיו אשכול של תמרים. והריטבו שואל, למדנו בפרק איזו עונה שהמסכת בו מציע, לא נויבו אפילו המנס למיקת, רק לצייר את חברו והוא רוצה להחזיר לו את זה, גם אסור לגנוב. אז הריטבו אומר בתירוצה השני שעליו הוא כותב איך אין איקר, דבקאי גבנה שאינו עושה לצער חברו, אלא להוציא דינו לאור, שורי ואוריך, מותר וראוי לעשות. עוז אלא עשויה, הלך האוריס, והוא חוטף אשכול דמרים משל רוניה בפני רוניה. רומה בקולה, אז רוניה צעק עליו, מה אתה חוטף? אומר לי, אמר לו רביניה, גול איז דיתור דמי נחניחה לוך. גילית דעתך שחביבים התכלים עליך, ונוח לך שהם שמורים. לא יהי אלוהי זה בעלמי. נכון, תאמר לי שאתה לא חושש מגנבים, אבל עזים יכולים להיכנס לכאן ולאכול מטמרים שלך. מי מילי בויינתי רוסי? אז תשתתף בגדרות שגדרתי. עומר לי אמר לו רונייה, איזה בעלמה? הבאך מוחק לו, איזה בעלמה לאכול יבויה. להזעיק ולגור בהם מספיק, לא צריך גדר ולא צריך שומר. עומר לי, אומר לו אבינה ולא יגברי בויז דמיך ללא? אך אתה לא צריך להעמיד כאן אדם? שיצעק על העיזים שבאים לאכול? אז רוניה עושה לקמי דרובו, שואלת רוב, אני צריך לשלם לו? מה אתה אומר? רומר לי זיל פייסי במאי די פייס. טוב לך להתפייס, במה שהוא התפייס בסוף, שהוא הסכים על הגר תראה ויהי לאי, אם לא תתפייס למה שהוא התפייס לך, אני אלך כפי עיקר הדין. דאי ננוך דינא קרא וונא ליבד רבי איסיקי, כי ככה לא אוכל, ותצטרך לשלם לו חצי מכל ההוצאות. מביאה הגימורי עוד מעשה. ולפי שתי פירושים ברש"י, נראה שיש כאן שלוש פירושים. אז רק דרך אגב, לפי פירוש אחד, זה כן המשך של המעשה הקודם. רונייה זובן ארה המצר סרדה רביניה. לרבינה הייתה שדה, ולידה הייתה שדה שעמדה על המכירה. וכמו שראינו בסוף מסכת בו מצייה, יש דין בר מצרי. כתובו עושיסא יושע והטויב. אז אמרו חז"ל, אם שדה עומדת למכירה, אז לשכן יש דין קדימה. כיוון שהוא מרוויח מזה שיכול לחבר את שתי השדות שלו יחד, יכול לחסוך הוצאות נוספות, אז אסור לאף אחד לקנות את זה אם שכן רוצה לקנות את השדה. לא רק זה, אלא אם הלך אדם אחר וקנה זאת, יכול הבר מצרה בן הגבול לבוא לשלם לו ולקחת ממנו את השדה. אז רוניה, הוא קנה את השדה הזו. סובר אביני, לסלוקה משום דינא דבר מצו, רצה לסלק אותו, כי הוא בר מצרה. הוא רצה לתת לו את הכסף שהוא שילם, לקחת את השדה. אומר לרב ספרי ברי דרב יבל רביניה, אל תעשה כך. אמרין שאנשים אומרים, יש פתגם, ארבו לצלה, ארבו לצללה. אז רש"י מביא שלוש פירושים. פירוש ראשון, צלה זה רצען עני, צללה זה רצען עשיר. אז הוא אומר לו, ארבע כיכרות צריכים לרצען עני למאכלות ביתו ליום, כמו שצריך עשיר. וזה אני הוא. רוני היה אני וצריך לו השדה, השדה לפרנסה. וכשם שאתה, ערבין אומר לו, הסתלק מעליי. מדי לבדינת רבם עצר משום ועושה יושר ותועיב. כך אני רב ספרא אומר לך, עשה יושר ותועיב לעני זה, ואל תסלקהו. רש"י אומר, יש לגמגם לפירוז'ה, כי כמו שרואים בנדורים, ובעוד מקומות, האור הוא נקרא צל, ולא הרצען. אז במילא לא ייתכן שהרבו לצהל הקבלה רצען אני. אז רש"י אומר, פירוש שני, ואומר אני, רונייה היה רצען, והוא נתן אורות לבדנים לעשות מהם מנעלי למוכרם בשוק. אז כך אמר רב ספר לרב הנה, זה שכרו מועט, שהוא צריך לתת שכר הרבה לעבדנים, כי אנשים אומרים ארבעה זוזים צריך לשלם על האור, והרבו לצלולת צריך לשלם לעבדן. אז אם כמה פרנסה הוא כבר נשאר מזה שהוא מוכר את הנעליים? לכן עשה יושר וטויב ותהילו שדה זו לפרנסת ביתו. כנראה שלא היה קל, קל למצוא שדה במקום אחר. ולפי שתי פירושים אלה, אז זה לא קשור למעשה הקודם. אלא דרך אגב, דיברו על רוניה ורבין, הביאו עוד מעשה שהיה ביניהם. אבל פירוש שלישי מביא רשי שהוא כן מקשר. אז לפי פירוש זה זה מתפרש ארבו לצל ארבו לצל כמו פירוש ראשון. שאני והשיר צריכים את אותה פרנסה. אז זה משל כנגד רוניה. הוא אומר לו כך, מה אתה בא את ואתה טוען? הרי דיברנו מקודם שהיה שדה לרוניה באמצע, ומכל ארבע שדדים הייתה מוקפת בשדות של רבינה. וליד אחד השדות של רבינה נמכרה שדה אחרת. אז הוא אומר לרבינה, אתה אומר לרוניה תעשה איתה יושר ואתויב, כדי שאני אוכל לחבר את שתי שדותיי לשדה אחת גדולה. אבל למעשה, רוניה יש לו גם שדה קרובה, השדה שלך בין השדה הנמכרת ובין השדה של רוניה יש שדה של רביניה. אז למעשה בר מצרה אתה נקרא, כי אתה יכול לחבר את שתי השדות, אבל גם רוניה יכול להרוויח. אז זה המשל שאומרים, אני והשיר צריכים שתיהם את אותה כמות כיכרות, כך גם ההוצאות סביב שדות, אז לפעמים כשיש שדה אחת ויש שתי שדות, אז ההוצאות שוות, אפשר שומר אחד לשתי השדות ועוד דברים. אז ממילא גם רוניה ירוויח מזה, שתהיה לו שדה קרובה, אפילו שיש שדה אחת באמצע של רבינה, שהוא יוכל לחסוך הוצאות. אז הוא אמר לרבינה, תעשה היושב והטוב ותוותר לו, תשאיר לו את השדה לרוניה. אומרת המשנה, כויסל חוצר שנופל, הייתה חצר שהיה, שהיה כותל בין שתי חלקי החצר, להבדיל ביניהם, שלא תהיה איזה קריאה, וזה נפל, ואחד ממומאום, לא צריך לבנות מחדש. השני כן רוצה לבנות מחדש, מחייבינו ישוי לבנות ישוי. אבל רק עד ארבעה מויס, כמו שדיברנו לעיל, כי כך מספיק לאיזה קרי, אפילו שהקיר הקודם היה יותר גבוה, הוא לא יכול לחייב אותו לבנות בגובה יותר מארבעה מויס. עכשיו, מה קורה אם אחד מהם בנה את הקיר, והוא בא והוא טוען, אני עשיתי את כל הקיר על חשבוני, כי השני לא רצה לסייע אותי, וכעת הוא בא לבזן ותובע שישלם לו חצי מההוצאות. השני אומר, מה פתאום, השתתפתי איתך, שילמתי לך. בחזקס שנוסן עד שיהיו עבירה ישלוי נוסן. אומר רש"י, כיוון שחובה עליו לסייעו, כמו שראינו בתחילת המשנה, חייבנס לבנו איסוי הדר בעמוס, ודין זה, משפט זה לכל גלוי. עוד מעט נראה דבר שלא כל כך ידוע לציבור, אבל זה ידוע לציבור, שברגע שהיה כאן קיר, זה ודאי שיכול לקוף. למען דומה, כמו שראינו ליל, איזה לאלעזקי רישמי עזק, אז תמיד יכול לקוף אותו. אפילו אם אדם אמר איזה קירי לא איש מי עזק, האם היה ונפל יכול לקוף אותו. אז אנחנו אומרים, לא היה בונה משלו, אלא היה צועק עליו בבזן. הוא אומר, הוא בנה זאת מכספו הפרטי? לא ייתכן, אולי הוא עושה זאת, בגלל שהוא יכול לכפות את חברו להשתתף איתו, הוא בוודאי שישתתף איתו. כך מפרש רש"י, המאייסה בגימורא לא משמע כך. שאין כאן ודאות שהוא לקח ממנו את הכסף מראש, יש מפרשים שרש"י מדבר לפי מסקנת הגימורא. עוד מעט נראה בגימורא, איך הגימור הבינה בהתחלה. הקופרונים, אז בחזקה שנוסן, עד שיובי ראי שלו היא מה הוא יביא רא אז רש"י אומר שהוא יביא הראייה עדים, שהוא תבע אותו, טבע, תשלם לי, בוא תשתתף איתי, והוא לא נתן לו, אז הוא יכול באמת להוכיח שלא שילם לו, והוא צריך כעת לשלם לו חצי מהוצאות. אומר הראש, אולי אחר כך הוא שילם לו, לכן הוא מבאר שרש"י מתכוון שכבר בזן פסק שהוא צריך להשתתף איתו. ואז הוא הביא עדים, שהעדים מעידים, שבפני העדים הוא אמר לו, תיתן לי כסף, בזנן פסקו שתיתן לי כסף כדי שנוכל לבנות. והוא לא רצה, אז כיוון שהוא העיז לא לשמוע בפסק בזנן בפני עדים, אז הוא כבר לא נאמן לטום פרעתי, הוא צריך כעת לשלם את החצי, אלא אם כן יביא הוכחה כנגדית שהוא כן פרה. זה הכל עד ד' אבויס. מד' אבויס הוא למאלון, אם הוא רוצה להגביה את הכותל יותר, הכותל הראשון היה יותר גבוה, או שהוא סתם רוצה להגביה יותר, השני יכול לומר לו, לי מספיק ד' אבויס, זה אבויס מספיק לאיזה קריאה. אין מחייבין או יסוי. אמה קורה שאחד מהם אמר אני כן רוצה כותל יותר גבוה. אז ד' אמויס שניהם עשו ביחד. אחר כך הוא הגביע עוד אמויס על חשבונו. ואז השני שלא רצה להשתתף סומח לוי כויסלחו. הוא עשה כנגד כותל אחר באותו גובה כדי לשים תקרה על שתי הכתלים. אז הוא גילה דעתו שנוח לו בזה שחברו עשה כותל יותר גבוה. אף על פי שלא נוסע לא בסטי קפלוש עדיין לא קירה בתקרה מגלגלין, אולו בסך הכל, כן צריך לשלם חצי מהכותל הראשון, גם בגובה שהיא יותר מדלת אמויס. ובזה, בחזקס של לואי נוסן, עד שיובי ראי שנוסן. אומר רש"י, אם בא הראשון שבנה את הכותל יותר גבוה מדלת אמויס, ותבעו לדין, אחרי שהוא שמח את כותלו לכותל ראשון שעשה הכותל כנגדי, והוא אמר לו, תן לי חלקך מה שהקבעתי. וזה אומר, נתתי חלקי. אינו נאמן, אלא בעדים שיעידו שהוא פרה. למה? אז רש"י מפרש על פי מסקנת הגימורא, שאין משפט זה גלוי לכל. לא כולם יודעים מההלכה הזו, שברגע שהוא מגלה דעת שנוח לו לא בקיר ממול, הוא צריך לשלם את זה. אז ועד שיחוו בזדן אין עשוי ליתן, ולכן הוא לא נאמן לטון פרטי לפני שהוא טבע אותה בבזדן. אומרת הגימורא, רוב נראה את של משנתנו. נחלקו אמורים, אומר איש לוקיש, אקויביה זמן לחווי אדם הלוואה לחברו הלוואה, וקבעו זמן פירעון. טויס אומרים אם לא קבעו זמן פירעון, נכון, אז זה סתם עבור שלושים יואים, אז ודאי שאדם עשוי לפרע בתוך הזמן. אבל אם כן קבעו זמן. ואומר לו, יפרעתיך זמן, אני באמצע הזמן כפרעתי לך. אין אין נאמון. כי זה דבר נדיר. ולוואי שיפרע בזמן, אוי, לוואי שבזמן פורעים. באמצע הזמן אף אחד לא פורע. הוא לא נאמן מכזו טענה. אביי ורובד העם רטרוויו, הם חולקים עליו שלוקיש. עוביד איניש דפורע בגויזיבניה, והוא כן נאמן. ז לפעמים מזדמנים לעוקס כס... מזוזים באמצע הזמן, זה אומר לעצמו איזה דיפרי בוא נלך לפרע את חובי, כאיכא דוליטרדנוש לא אטריד אותי בהגיע הזמן. הגימור כעת מנסה להוכיח משנתנו. נם. אם בנו כותל בגובה ד' אמויס, ואחד אומר לשני אני בניתי לא השתתפת, אומרים בחזקה שנוסן עד שאיוברעי שלאי נוסן. איך דומה מה השני טוען? אילי לימד עלי לפרטי חוב בזמנים. כשגמרת לבנות, דה לדה מויס, באתי ושילמתי לך. פשיטה בחזקה של נוסן. ברור, הגיע הזמן והוא טוען פרעתי. כל אדם שאומר לחברו מונא לביודכו. האלה אומר אין לך ביודי כלום, ודאי שהוא נאמן. קוי פרק, כל יפרקול ודאי שנאמן. יש הוא עשה ודאי שנאמן, אז לא ייתכן שבזה מדברת על משנה, מדבר, אלו לעבדו מלא פרטיךו בתורך זמני. לפני שהשלמת לארבעה, מויס עדיין לא הגיע הזמן לשלם. ואז פרעתי לך. הוא נאמן. מחזקה שנוסן, אלמא עובי דיניש דפרא בתר זימנה. ולמאייסר רבינו יוני מתקשה, למה הוא צריך לשלם לו רק אחרי שהוא בונה? הרי שניהם צריכים לבנות ביחד. אם אחד מהם מתנדב לבנות, אז הוא יכול לדרוש ממנו לכתחילה, תן לי חצי מההוצאות. הוא מתרץ בשתי תירוצים, אין שם. עונה הגימור רשי נוכן, הזמן לשלם זה לא כשהוא גומר את כל הכותל, דה כל שפה ושפה זימנו. הרי הכותל צריך להיות משותף משלם, אז ברגע שהוא גומר לבנות שורה, יכול לבקש לו לא תשלם לי חצי מהשורה שבניתי. אז ממילא בזה מודה רישלוקיש. רישלוקיש מדבר שאם הפירעון נעשה בבת אחת, הוא לא הולך לפרוע לפני הזמן. אבל אם כל שורת אבנים הוא צריך לשלם, זאת אומרת שהפירעון יהיה בכמה שלבים, אז אין לו כוח כל פעם שצריך לשלם. לפעמים בזה, אז הוא אומר, בוא נפרע כבר את הכל מראש וזהו. אז ממילא, לכן, זמישת אומרת, אפילו שבתוך זמן הוא טמפורטי, הוא נאמן. ואין ראייה כנגד ריש לוקיש. תושמע מה סייפה. מה ראינו בסייפה? שאם אחד מהם מגביה יותר מדלת אמויס, השני יכול לומר, אני לא צריך את זה, הוא לא צריך להשתתף איתו. אבל אם אחר כך, אחרי שהוא יגביה יותר מדלת אמויס, הלך זה שסירב והוא יגביה כותל כנגד, חייב לשלם. ובזה למדנו בחזקה של לואי נוסן, עד שיובי ראי שנוסן. איך אדום, באיזה אופן מדובר, מה הוא טוען? אי מדומה דומה לפרטיכו בזמנים. גמרתי את כל הכותל ממול, ידעתי באיזה גובה התחייבתי לסייע בהגבהתך, אז שילמתי לך, אמה אלוהי. הוא טוען שהוא פרד בזמן, אז ברור שהוא צודק, המועצים מחבר לברעי. אלו להב דורמא לי פרט איכו בתויר זמני, עוד לפני שהשלמתי את הגובה ממול כבר שילמתי לך. וכתוב שהוא לא נאמן, למה הוא לא נאמן? אלמי אלוהי עובי דיניש דפורע בגוי זימנה. ראייל נריש לוקיש. דוחי הגימור, באמת מדובר שהוא טוען פרט איכו בזמני אחרי לבנות, למה הוא לא נאמן? שי נוכי דאמר מיימא דמחייבו לי רבונו, no, כמו שרש אמר במשנה, זה דין שלא ידוע, אנשים לא יודעים שברגע שהוא מגביה כותל ממול הוא חייב לשלם לכותל הראשון. ולכן אנחנו אומרים מסתומה הוא לא שילם, גם אם הוא טועם פרטיך בזמני, הוא לא נאמן, כי זה לא דין ידוע, צריך להוכיח שהוא שילם. מביא הגמור את פסק ההלוכי, רב פופה ורב אוני ברייל רב ישוע עבדה, הם עשו ההלוכי למעייסק כאביי ורובה. שאם אדם טוען בתו עיר זמן שהוא פרה, אז הם פסקו שהוא נאמן. מר ברבה שאובד קריש לוקיש, קיש, הוא פסק תמיד, שאדם לא נאמן לטעון פרטי כאילו בתו עיר זמני. מסיים את הגימור ואילכס קריש לוקיש הוא לא נאמן. ואפילו מייסמה. דהיינו, אדם שלווה מחברו, הוא לווה מחברו וקבעו תאריך, והוא מת לפני שהגיע תאריך הפירעון, אז אפשר לגבות מהנכסים מקרקעות שהוא הניח ליסוימים, כי בטוח שהוא עדיין לא פרע את החוב, ואף אגב, דעומר אמר, אפילו שלמדנו, אבו ליפורא מניח סי אסיימים, אפילו שיש לו שטר, ליפורא אלו בשבועי, כך תקנו חכומים, אבל אם זה בתוך הזמן, הוא לא צריך להישבע. כי ברור לנו, כמו שרישלוקי שאמר, חזוק אלא בידידיש דפורא בגויזימנה, אז ברור שהאבא עדיין לא פרע את חובו, לכן גם בלי שבועי, הוא יכול לפרוע מהקרקעות שהוא הניח לבניו. עד כאן דף ה'.